בוקר נפלא לנועה פרידמן, קלינאית תקשורת. בוקר טוב. אני נתקלתי בכתבה מעניינת שלך, הכותרת היא המוצץ והתפתחות השפה. יש לו השפעות כאלו ואחרות למוצץ, כן, אז אני חושבת קודם כל אולי להגיד מה זה קלינאית תקשורת, כי זה לא תמיד כזה ברור. בהחלט. אז אני עובדת עם התפתחות השפה, הדיבור, התקשורת, עם בעיות שנלוות לפעמים להתפתחות הזאת. אני גם מתמחה בגילאים הקטנטנים, גילאי 0 עד 3, ובאמת את הכתבה הזאת כתבתי כי אני נתקלת המון אצל הפעוטות הקטנים שרק מתחילים לדבר בתופעה הזאת, שיש איזשהו איחור או איזשהו קושי, והמוצץ הופך את זה למין מעגל כזה שמנציח את האיחור. כן, הוא תופס את הלשון, הוא תופס את החך, ובהחלט קשה לבטא. כן, בעצם יש פה גם איזשהו היבט טכני, כמו שאמרת, הפה נשאר פתוח, הלסת רפויה, הלשון מאוד עסוקה בלדחוף קדימה את השיניים העליונות, ופחות מתרגלת כל מיני תנועות יותר מדויקות בשביל להוציא כל מיני צלילים. ומה שקורה הרבה פעמים, יש את העניין הטכני, אז אולי הוא לא מדבר כל כך ברור, אולי הוא בכלל לא מביע את עצמו במילים עדיין, ואז בעצם גם הסביבה שלו וגם הפעוט מתרגלים שאוקיי, אז הוא לא מדבר, אז יש לנו תינוקי חמודי שעדיין לא מביע את עצמו, אז בואו נעזור לו. אם הוא יושיט יד למשל וירצה מים, אז מיד ניתן לו, שחלילה לא יהיה מתוסכל, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו במין מעגל כזה שהוא גם לא מתרגל דיבור, ומתרגל שהוא התינוקי המתוקי בבית. לפעמים באיזשהו שלב זה מפסיק להיות מתוק ומתחיל מאוד לתסכל או את הילד או את ההורים. כן, במיוחד שהילד רוצה לבטא את עצמו, לא תמיד גם מבינים מה הוא אומר, אבל הורים צריכים להגיד תוציא את המוצץ, או בכלל אם מדובר נגיד בגיל 2 ומעלה, לקחת את המוצץ בשעות מסוימות. כן, פה זה כבר נכנס באמת לעניין של גבולות, כבר הרבה מעבר לשפה. העניין הוא באמת, מה שאני רוצה להעביר להורים זה לשים לב לדבר הזה. כי נכון, יש גם פעוטות וילדים שמתחילים לדבר ומובן והכל בסדר למרות המוצץ. אז מה אני מציעה לעשות? קודם כל, להתרגל שמוצץ זה רק להרגעה. אפילו כשמדובר כן בתינוק רך. להתרגל שהמוצץ זה אמצעי הרגעה ולא איזה משהו שגם כשהוא ער ופעיל ומשחק, נמצא בפה ככה סתם בשביל הכיף. כן, אבל כשמוציאים לו את המוצץ אז הוא מתחיל לצעוק ולפקות, ואנחנו ממהרים להרגיע אותו, מכניסים שוב פעם את המוצץ. נכון מאוד, כי זה נורא קל לנו. עכשיו, אם מדובר באמת בתינוק רך קטן בין כמה חודשים שעוד לא יודע להגיד כואבת לי הבטן, כואב לי מהשיניים, אז מצוין, איזה כיף לנו, איזו הקלה הזאת שאפשר פשוט לשים את המוצץ ויש שקט. והוא גם נרגע וזה טוב לו, אני לא אומרת שזה דבר שלילי. אבל מה קורה עם פעוט? ואני מדברת על פעוטות שכבר מבינים, שכבר יכולים להתחיל להביע את עצמם, כבר יש להם איזשהו אוצר מילים בסיסי שם בראש. ברגע שאנחנו נותנים את המוצץ, אנחנו בעצם מפספסים פה הזדמנות ללמד אותו לבטא את עצמו בצורה אחרת. אז אני אומרת, אוקיי, יש לנו כבר פעוט, אפשר לתת חיבוק, אפשר לדבר על מה שקרה, לא חייבים ישר לדחוף את המוצץ, לנסות בהדרגה, על אחת כמה וכמה אם אנחנו כבר רואים שהילד מדבר לא ברור, או שהמוצץ ככה מפריע, על אחת כמה וכמה לנסות להפוך את המוצץ למשהו שהוא רק לשינה למשל, או רק שניסיתי הכל ושום דבר לא עבד. באיזה גיל אפשר להתחיל... אז אני ממליצה שהמוצץ ישמש רק להרגעה והרדמה ממש מההתחלה. ברגע שילד זה מצחיק. כן, כי אנחנו מתייחסים לזה כאל משתיק קול נפלא. נכון. תראי, גם יש מקרים שזה באמת עובד, והכל בסדר, ועד גיל 3, 4, 5 אפילו, ואין שום בעיה. לא טוב. אני מדברת פה על המקרים שלו, ויש המון כאלה, אני רואה אותם שלו, ואז באמת שנה וחצי, כבר באמת כשהפעוט ער ופעיל, לא צריך את זה. אני גם רואה לפעמים מורים סתם מתוך הרגל מציעים. טוב, יצאנו מאיזה מקום, הגענו למקום חדש, אתה רוצה מוצצי? אז להציע בכלל לא. כן. להציע בכלל לא. אם הוא דורש ומתוסכל, ואתם יודעים שזה הדבר היחיד שיעזור, בסדר. אי אפשר שחור ולבן דורות. אני רוצה גם מילה על נציצת אצבע.
זה נורא חשוב לי להגיד. מעולה. אני מכירה המון הורים, אשמח לדעת. שאפילו לתינוקות קטנטנים, מוציאים להם את האצבע ושמים מוצץ. כן, יש לי בת כזו שניסתה להוציא את המוצץ מביתה, להכניס את המוצץ במקום האצבע. נכון, כי רק שלא יתרגלו למצוץ אצבע, נכון? יש תפיסה כזאת. אז אני רוצה להגיד משהו על זה. תינוקות רכים מוצצים אצבע. זה חשוב, זה התפקיד שלהם, זה חלק ממה שהם עושים. הם מוצצים צעצועים, מוצצים אצבע, מוצצים את היד, מוצצים את כל הרגל לפעמים. את ראית פעם ילד שההורים מנסים לגמול אותו מלמצוץ את הבעונות של הרגל? אוי. לא. אוקיי. אז אותו דבר, זה אותו דבר. אז לא לגמול. לא לגמול. תשמעי, בסוף נכנעה כי הבינה שהגברת הקטנה לא ויתרה על האצבע. בדיוק, גם מה הבעיה להוציא את המוצץ, להזיז אותו ולמצוץ את האצבע? כי אצבע יש לזה השלכות אחר כך בקטע של שיניים אומרים, אבל תכלס, אני לא מכירה הרבה שהתחתנו והמשיכו למצוץ אצבע, זה נדיר, נדיר. עכשיו תראי, העניין של למצוץ אצבע אחר כך שאנחנו מדמיינים את הילד בן 4 או בן 5 שמוצץ אצבע ואי אפשר לגמול אותו, נכון? כי זה לא כמו מוצץ שאתה מעלים את האצבע וזה מה שמדאיג הרי הורים. הילדים האלה, גם אם הם מצצו מוצץ עד גיל 2 ויש איזושהי בעיה רגשית או של ויסות חושי או כל מיני בעיות התפתחותיות כאלה ואחרות, הם ימצצו אצבע, כי זה מה שמרגיע אותם ויש להם איזושהי בעיה אחרת. זה לא קשור לתינוק הרך שמוצץ את האצבע, כי זה חלק מהחקירה שלו. וזה מה שהוא עושה והוא צריך לעשות את זה. אז לא להפריע להם והמוצץ לא קשור לזה בכלל. נהדר, נהדר. הרגעת אותי עכשיו. נועה פרידמן, אני מאחלת לך, קודם כל תודה רבה, באמת תודה ענקית, אני מאחלת לך יום מקסים ושיהיה שקט. תודה, אירית. ביי ביי.